סליחה, התור פה תמיד כל כך ארוך? היי, כן, בדרך כלל יש כאן תור ארוך בבוקר. זה בית קפה ממש פופולרי, נכון? נכון, כולם אוהבים את הקפה שלהם כאן. אני הגעתי מתל אביב. אצלנו אין תורים כאלה. באמת? פה בירושלים זה רגיל. בתל אביב כנראה יש יותר בתי קפה. כן, יש בכל פינה בית קפה. כאן זה אחר. הכנת פעם קפה בבית או שאת מעדיפה בחוץ? בדרך כלל אני קונה קפה ברחוב, טעים יותר. אבל היום רציתי לנסות משהו מיוחד. כדאי לך לנסות את הקורסון כאן. באמת? לא ידעתי שיש להם קרואסון טוב. יש, במיוחד הקורסון שוקולד. אני ממש רעבה עכשיו. התור לא זז. נכון, כולם מחכים. אבל זה שווה את זה. כמה זמן אתה מחכה פה כבר? בערך 10 דקות. זה בסדר יחסית. אני מקווה שלא ייגמר הקפה עד שנגיע. אל תדאגי, תמיד יש מספיק לכולם. מה אתה אוהב להזמין פה בדרך כלל? אני לוקח אספרסו ולחמניה גבינה. אני רוצה לטעום הפוך קטן, עם עוגיה. איך קוראים לבית קפה הזה? זה קפה אלמה. הם מפורסמים בירושלים. איזה שם יפה. יש להם גם אוכל טבעוני? כן, יש להם תפריט טבעוני די גדול. אני שמחה לשמוע. חברה שלי טבעונית. תרצי לשבת יחד אם תמצאי מקום? בשמחה, אני אשמח להכיר אנשים כאן. אז נקווה שהתור יתקדם מהר יותר. אני מקווה. תודה על השיחה הנעימה. בשמחה, קוראים לי יונתן. נעים מאוד, אני רבקה. שלום מיכאל, איך הולך היום? שלום שרון, הכל בסדר, רק הקפה ממש חם. נכון, גם שלי רותח. קשה לשתות ככה. אני מחכה שיתקרר קצת. לא רוצה להישרף. זה טוב לשבת רגע ולדבר בזמן שמחכים. מסכים איתך, במיוחד במקום הנעים הזה. אני אוהבת בתי קפה קטנים בתל אביב. גם אני, יש כאן אווירה מאוד נינוחה. מה אתה אוהב לשתות בדרך כלל? אני שותה בדרך כלל אספרסו, אבל היום קפוצ'ינו. אני תמיד בוחרת לאטה, במיוחד כשהוא חם. אני מחזיקה את הספל, אבל הוא עדיין לוהט. תשימי את הספל על השולחן רגע, זה עוזר. רעיון טוב, אנסה את זה עכשיו. יש לך תכוניות אחרי שנצא מכאן? כן, אני צריכה ללכת למכולת. ומה איתך? אני ממשיך למשרד. יש לי פגישה חשובה. קשה להתרכז אחרי קפה רותח, לא? נכון, אני מחכה לקצת קרירות, ואז אשאב כוח. אני אוהבת איך שהקפה מריח כאן. הריח באמת מיוחד והוא עושה מצב רוח טוב. כמה זמן אתה חושב שנצטרך לחכות? עוד 2 דקות, ואז נוכל לשתות לאט. אני רואה אנשים חולפים בחוץ. זה נעים לשבת. כן, זה כמו הפסקה קטנה באמצע היום. הקפה שלי כבר כמעט בטמפרטורה טובה. גם שלי. אולי נוכל להתחיל ללגום בזהירות. אני תואמת. זה עכשיו בדיוק כמו שאני אוהבת. מצוין. קפה טוב עושה את היום יפה יותר. אני מסכימה, במיוחד כשיש חברה טובה. נכון שרון, תמיד כיף לשבת ולדבר איתך. תודה מיכאל, גם אני נהנית מאוד. עוד רגע נסיים את הקפה ונלך. היה ממש נעים. כן, אני מוכנה לצאת עוד מעט. תודה על הזמן. שלום דוד, שמעת את הרעש מאתמול בלילה? שלום יעל. כן, היה ממש רועש ליד הדלת שלי. הילדים של השכנים שיחקו במסדרון עד מאוחר. נכון, הם צעקו ורצו הלוך ושוב ברעש גדול. חשבתי לפתוח את הדלת, אבל לא רציתי להרגיז. גם אני הרגשתי כך. זה מצב קצת לא נעים. אתה מכיר את המשפחה הזו? נדמה לי שהם חדשים כאן. כן, קוראים להם משפחת לוי. עברו מתל אביב. הילדים נחמדים, אבל לפעמים הם מאוד אנרגטיים. היה להם גם מוזיקה חזקה בשבת האחרונה. שמעתי, חשבתי שיש פה מסיבה גדולה. כנראה יש להם הרבה מבקרים בסופי שבוע. אולי כדאי לדבר עם ההורים שלהם בעדינות? רעיון טוב. לא נעים להעיר,
אבל אולי הם לא שמים לב. אני מסכימה. לא תמיד מרגישים את הרעש מבחוץ. אפשר להזכיר את זה בשיחה ידידותית במסדרון. ננסה לפגוש אותה מחר בבוקר. אולי בדרך לעבודה. בסדר, אני בדרך כלל פוגש את רוני, האמא, ב8. יופי. תגיד לה שאולי כדאי להשתיק קצת בערבים. אני אגיד בעדינות שלא יהיה לא נעים. תודה, דוד. לפעמים קצת שיחה פותרת בעיות. בהחלט. חשוב לשמור על יחסים טובים בבניין. הבניין שלנו שקט בדרך כלל. לא חבל להרוס? נכון. אני אוהב את השקט כאן. גם אני. זה מקום נחמד לחיות בו. פגשת עוד שכנים חדשים בזמן האחרון? כן. יש משפחה חדשה בקומה השלישית. עוד ילדים קטנים? לא, זוג מבוגר מחיפה. הם מאוד מנומסים. איזה יופי. נחמד שיש שכנות טובה. כן, זה עושה את ההרגשה בבניין יותר ביתית. אני מקווה שיהיה יותר שקט בלילות הקרובים. גם אני. ערב טוב, דוד. ערב טוב, יעל. איזה גשם חזק בחוץ היום. נכון, שרה. כל כך קר ורטוב. אני מתגעגעת לשמש ולחום של הקיץ. גם אני, אילן. מזמן לא היינו בחופשה. אתה זוכר את הים בתל אביב? בטח, הגלים, החול והריח של המלח. כמה כיף לשבת עם גלידה ליד החוף. אני רוצה חופשה בכנרת, או באילת. אני אוהבת את אילת, שם תמיד חם. אפשר ללכת לשחות בבריכה או בים. בוא נבקר גם מקומות חדשים, אולי בצפון. רעיון טוב, שמעתי שיש שם נוף ירוק ויפה. כן, אפשר לטייל באבים ולנשום אוויר נקי. נמאס לי מהגשם. הכל כאן אפור מדי. אבל בבית נעים, יש לנו תה חם ואור נרות. זה נכון, אבל חופשה עכשיו זה חלום. אולי בקיץ נוכל לנסוע שוב. כן, אני מקווה. איפה הכי היית רוצה לטייל? אני חושבת על גליל, פחות חם, טבע מדהים. והמקומים שם נחמדים מאוד. בוא נסתכל על תמונות של טבריה בטלפון. זה מזכיר לי את הפעם שטיינו בעמק החולה. היה מהמם. צילמנו הרבה תמונות עם ציפורים. הגשם עושה לי חשק לטייל במקום יפה. גם לי. קשה להישאר בבית בימים כאלה. נחכה לשמש, ואז נבחר מקום לטיול. בינתיים נכין פיתה עם שוקולד? רעיון חמוד, זה טעים ומתאים לגשם. אני יוצא למטבח להכין. רוצה להצטרף? בטח, ישתה גם תה חם יחד. נקווה שמחר השמש תצא ויהיה יום יפה. ערב טוב, גל. שוב פעם קשה לבחור סדרה. כן, דנה, כל ערב אותו סיפור. אתה רוצה לראות משהו חדש, או משהו שכבר ראינו? אני רוצה לנסות סדרה חדשה. יש המלצות? אני אוהבת סדרות קומדיה. חשבתי על דרמה. אולי משהו ישראלי. איזה למשל? יש יותר מדי אפשרויות. שמעת על שטיסל? אומרים שהיא טובה. כן, אבל כבר התחלתי אותה עם אחותי. אפשר לנסות סדרה אחרת. מה עם רמזור? זה קליל ומצחיק. מעולה, אני אוהבת את אדיר מילר. אז בואי נתחיל עם רמזור. חכה, ראית כבר עונה ראשונה? לא, רק פרקים בודדים פה ושם. בסדר, נתחיל מההתחלה. יש אולי סדרה באנגלית שתרצי לראות? אפשר גם, אולי משהו קצר. אני שומע הרבה על פרנדס. ראית? ברור, זה נוסטלגיה, ראיתי הכל. אז עדיף לחדש, חבל על הזמן. נכון, אולי נבחר כל יום בתורו? רעיון טוב. היום תורך, מחר אני. אני בוחרת רמזור לערב הזה. מקובל עליי, גלידה יש? בשביל רמזור צריך גלידה. יש במקפיא. מעולה. אז סדרה וגלידה, ערב מושלם. טוב שאנחנו מסכימים בסוף. לפעמים צריך רק קצת שיחה טובה. וגם סבלנות לבחור, זה חשוב. נכון. אולי מחר יהיה יותר קל לבחור. אולי. בינתיים נצחק קצת יחד.
יאללה, מתחילים. שלום יואב, היי, מה שלומך? שלום יעל. אני קצת מאוכזב היום. למה? הכל בסדר? תכננתי להיפגש עם חברים, אבל הם ביקלו. באמת? גם לי קרה משהו דומה. רציתי לצאת לסרט עם אחותי, והיא לא יכלה לבוא. היום הזה פשוט מלא הפתעות לא טובות. נכון, ממש לא נעים ששוב מבטלים ברגע האחרון. היה לי כל כך חשוב להיפגש, חיכיתי לזה כל השבוע. גם אני, הייתי צריכה את הזמן הזה עם אחותי. את חושבת שזה משהו אצלנו, או שזו תקופה כזו? לא יודעת, אבל זה קורה לי הרבה בזמן האחרון. לפעמים מתחשק לי פשוט להישאר בבית. ככה לא מתאכזבים. אבל בחוץ כל כך יפה עכשיו. וצריך ליהנות מהשמש והאוויר בירושלים. נכון, העיר מלאה באנשים שמחים. אפילו עם קצת קריר היום. אתה רוצה לשתות קפה יחד? יש פה אחלה קפה. רעיון טוב. לפחות ככה לא ביטלנו אחד לשני. זה נכון, אני שמחה שדיברנו. אני גם יעל. לפעמים פשוט צריך לשנות תוכניות. כן, ולטעום משהו מתוק. איזה עוגה את אוהבת? אני אוהבת עוגת גבינה. ואתה? אני מעדיף עוגת שוקולד כמובן. אז נזמין אחד מכל סוג. מעולה. לפחות היום ייגמר בטעם טוב. בדיוק, אין דבר כזה יותר מדי עוגה. נכון. ועכשיו יש לי סיבה לחייך. העיקר לא לתת לאכזבה להרוס את היום. ואת עושה את זה ממש טוב, יעל. תודה יואב, לחיים טובים ומתוקים. שלום דניאל, אתה נראה עייף היום. שלום שרון. כן, זה היה יום ארוך מאוד. גם אני מרגישה עייפה. היה לי הרבה עבודה במשרד. אני מבין אותך. בעבודה שלי היה עומס מיוחד. התחלתי את היום ב7 בבוקר עם ישיבה. וואו, מוקדם מאוד. אני קמתי ב6:30. הלכתי לעבודה באוטובוס. היה פקק מטורף. גם בעיר שלי היה הרבה פקקים היום. הגעתי לעבודה עייפה עוד לפני שהתחיל היום. אני מרגיש אותו דבר. קשה לקום מוקדם כל בוקר. האם שתית קפה הבוקר? זה עוזר לך? כן, שתיתי קפה. אבל היום זה לא הספיק. אני שותה לפעמים תה ירוק כשאני עייפה. זה נשמע טוב. אולי אנסה מחר. מה עשית היום בעבודה? היו לי הרבה פגישות ושיחות טלפון. הייתי צריכה להכין הרבה דוחות ולשלוח מיילים. אני מכין דוחות פעם בשבוע, זה לא פשוט. בסוף היום רק רציתי ללכת הביתה לנוח. גם אני. ישבתי באוטובוס וחלמתי רק על הספה שלי. אני אוהבת לשבת ליד החלון ולהירגע. כן. עכשיו כששקט בבית, זה נעים. האם הספקת לאכול משהו אחרי העבודה? לא כל כך. אכלתי קצת לחם עם גבינה. אני הכנתי מרק ירקות פשוט. זה היה טעים. מרק נשמע מצוין. אולי אכין מחר בערב. אולי נוכל לבשל יחד בשבת, אם בא לך. רעיון טוב. אני אוהב לבשל יחד. נפלא. עכשיו אני רוצה רק לנוח קצת. את צודקת. מנוחה זה חשוב אחרי יום כזה. הלוואי שמחר יהיה לנו קצת יותר קל. אמן. לילה טוב שרון. תשני טוב. לילה טוב דניאל. שלום דניאל. שוב איבדתי את המפתחות שלי היום. שלום נועה. גם לי זה קורה המון. איך זה שאנחנו כל הזמן מאבדים אותם? אני חושב שזה בגלל שאנחנו ממהרים בבוקר. יכול להיות. תמיד אני מחפשת בתיק ואין כלום. אני מחפש בכיסים, ואז מגלה שהם בכלל במעיל. לפעמים אני שוכחת אותם בדלת. קרה לך פעם ששכחת מפתחות בבית? כן, פעם נעלתי את עצמי מחוץ לדירה. הייתי צריך לחכות לשכן עם מפתח רזרבי. מזל שיש לכן שכן נחמד. לי אין מפתח רזרבי אצל אף אחד. את צריכה לתת מפתח לחברה טובה. אתה צודק, אולי אתן לאמא שלי. רעיון טוב, אני נותן לאחותי בתל אביב. פעם מצאתי את המפתחות במקרר. באמת? זה נשמע מצחיק מאוד.
כן, כנראה הייתי עייפה מאוד. אני לרוב שם אותם בקערה בכניסה לבית. זה טריק טוב, אולי אנסה גם. כך אני אף פעם לא שוכח איפה הם. לפעמים אני גם משתמשת במחזיק מפתחות צבעוני. זה עוזר למצוא אותם בתיק הגדול שלי. רעיון מעולה. שלי סתם קטן ואפור. אולי תקנה מחזיק מפתחות עם תמונה מצחיקה. זו מחשבה נחמדה. זה גם יעלה לי חיוך. חשבת להשתמש באפליקציה לניהול מפתחות? לא, אבל אולי זה כדאי. יש לך המלצה? כן, יש אחד בשם היידי מפתח. הוא פשוט. אני אבדוק אותו היום. תודה. אין בעד מה, דניאל. בהצלחה עם המפתחות. גם לך, נועה. שלא נאבד שוב בקרוב. בוקר טוב. גם אתה מחכה לקפה שלך? בוקר טוב. כן, אני לא מתחיל את היום בלי קפה. איזה קפה אתה אוהב לשתות בבוקר? לרוב אני שותה אספרסו קטן. ומה איתך? אני אוהבת לאטה. זה מרגיש חם ונעים בבוקר. נשמע טוב. איפה את גרה אגב? אני גרה בתל אביב. אתה? אני גר ברמת גן. זה קרוב מאוד. אז כמה זמן לוקח לך להגיע לכאן בבוקר? בערך 10 דקות באוטובוס. זה לא רחוק. אני הולכת ברגל לעבודה. זה לוקח לי רבע שעה. מדהים, זה בטח נעים בבוקר. כן, אני אוהבת את הרחובות בשעות הבוקר. את שומעת מוזיקה או משהו בדרך? לפעמים אני שומעת רדיו בעברית. לפעמים שקט. יש לך שיר אהוב לשמוע בבוקר? אני אוהבת לשמוע אביתר בנאי בבוקר. גם אני, הוא זמר נהדר. איך אתה מתארגן בבוקר? אני מתעורר מוקדם, מתקלח, ואז שותה קפה. אתה אוכל ארוחת בוקר בבית? לרוב רק יוגורט עם פירות. ומה איתך? אני אוכלת לחם עם גבינה, פשוט ומהיר. זה נשמע טעים. את מכינה לבד את הקפה? בדרך כלל לא. אני אוהבת לקנות קפה בחוץ. גם אני. זה עושה אווירה של בוקר טוב. נכון, והעוגות כאן תמיד טריות. את קונה לפעמים עוגיה או עוגה קטנה? לפעמים, במיוחד בימי שישי לפני העבודה. יש לך יום עבודה ארוך היום? לא מאוד, היום מסיימת מוקדם. איזה כיף, אז כבר כמעט התור שלנו. נכון, אני כבר מריחה את הקפה. שלום דניאל, מה שלומך היום? היי מרים, אני בסדר. איך את מרגישה? אני גם בסדר. יש לי מחשבה לסוף השבוע. באמת? מה חשבת לעשות? נמאס לי לשבת רק בבית. אני רוצה לעשות משהו שונה. רעיון טוב. מה בא לך לנסות? אולי נלך לטייל בפארק אחר. פארק הירקון בתל אביב יפה עכשיו. כן, שמעתי שיש שם המון ירוק. או שאפשר לנסוע לים בהרצליה. ים זה נהדר, אבל אולי יהיה קר. נכון, מזג האוויר באמת משתנה. אני אוהבת גם ציור בטבע. נוכל להביא צבעים ולצייר יחד. רעיון מקסים. הרבה זמן לא ציירתי. זה יהיה משהו שונה ומרגיע. ואפשר להביא פיקניק קטן. בדיוק, נשב על דשא ונאכל יחד. אני יכול להכין סלט ירקות. ואני אכין עוגיות ביתיות. נשמע טעים. מה עם שתייה? אני אביא מים קרים ותה. מושלם. מתי ניפגש? מה דעתך על שבת ב-10 בבוקר? זה מצוין בשבילי. אני אחכה לך בכניסה לפארק. אני לא אשכח להביא צבעים ומחברת. אני מביאה מחצלת לישיבה. מעולה, כיף להיפגש ככה. אני מסכימה. סוף שבוע שונה. יהיה לנו יום מיוחד. בטוח. אני כבר מתרגשת.